ניסיתי, באמת שניסיתי. אני לא מאשימה אותה. גם אם אמא שהייתה לוקחת אותי ביום כיף לבית קברות, הייתי כאילו מזדעזעת מהאימא הזאת, אבל... אני לא יודעת למה, אבל אני חווה תסכול נורא גדול. למה היא כל כך קשוחה איתי? למה כדי להגיע אליה אני צריכה נורא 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 להתאמץ? אני ממש מתאמצת להגיע אליה. מה אני לא עושה? אני מתפללת עליה, אני מתפללת עלינו, אני מתפללת על מלא דברים שקשורים לקשר, אבל אני לא מצליחה להגיע אליה. אני רוצה להגיע לאיזה מקום שיש שם תקשורת מהממת, שיש שם תקשורת נורמטיבית, שיש שם תקשורת. תקשורת, רק את המילה תקשורת, שתהיה תקשורת.